הדיסק הזה הקדישה לי ידידה ותיקה שמכירה אותי מזה 4 שנים, וזה מה שהיא חושבת עליי. בואי, בואי שרית חדד, בואי תראי לי מי עליי. יאללה, אהפוך אותך לסטרייטית. את מלכה, מלכה, מלכת הזמר המזרחי ישראלי. בואי כבר, נו, אני מחכה לך. אין שריד, רחוב סנונית 10, בואי מחר למפגש של מעגלים חברתיים, תראי להם מה זה. לא צריכה להקה, יש לי מיקרופון ורמקול, יעשו את הכל.